אנחנו קוראים בכלי התקשורת ובחדשות המקוונות על זה שמשה קצב הולך להגיש בקשה לחנינה לנשיא המדינה ולשרת המשפטים. השאלה שצריכה לעמוד בבסיס כל המתן חנינה הזאת היא בגדול, למה? הרי אם היה מדובר באנס רגיל מן השורה, ככל הנראה הוא לא היה מקבל חנינה, על אחת כמה וכמה שהוא לא התחרט ולא מסכים להשתתף בהליך שיקום. אז נשאלת השאלה, למה דווקא משה קצב? כולם סבורים שהסיכוי שהילד שקט המליץ עליו ושהנשיא ייתן לו חנינה גבוהים יותר, ועולה השאלה אם זה בגלל שהוא נשיא המדינה, ואם כך, אז אנחנו חושבים שלא צריכים לתת לנשיא המדינה אלו שהן הקלות מיוחדות. יתרה מכך, דרך אגב, בתור מי שהנשיא, האזרח מספר אחד של מדינת ישראל, ראוי שהוא יסיים את השהות שלו בכלא עד הסוף, שירצה את חובו לחברה וכמובן אל הנאנסות, ושלא יגיש בקשות חנינה כאלה ואחרות. אני מקווה שכשהיד של נשיא המדינה ראובן ריבלין תעמוד מעל אותה בקשה, תרעד לו היד ושיזכר מה עשה אותו בן אדם ועל מה הוא הורשע, ושלא ייתנו אותה חנינה.